אומרת רצינית פה. ביחד. אני אעשה משהו, שני דברים, ככה ספונטני. אני קודם כל אקריא את זה. מה? אני יודע, ואחר כך... אריאלה? אריאלה תבוא ותשאיר את זה. אני קודם כל אקריא את זה, כי לפעמים דרך המילים שכל מילה יש כוח ועוצמה. התשמע קולי, רחוקי שלי. התשמע קולי באשר אינך. קול קורא בעוז, קול בוכה בי. ומעל הזמן מצווה ברכה. הטבל רבה ודרכים ברב. נפגשות לדק נפרדות לעד. בבקש אדם, אך כושלות רגליו. לא יוכל למצוא את אשר עבר. אחרון ימי כבר קרוב אולי. כבר קרוב היום של דמעות פרידה. אחכה לך עוד יכבו חיי. כחכות רחל לדודה. איפה היא? קולי רחוקי שלי. התשמע קולי באשר אינך. קול קורא בעוז, קול קורא בשמי. ומעל הזמן מצאת ברכה. דרכים ברב, נפגשות לדם, נפרדות לדם, מחכש לדם, הכושלות רגלם, לא יוכל למצוא את אשר מה שמעניין אבל בחלוצים